לא יצירו עם שפם, זה נגיד. לא, תשים לב מולכם, בתוך המים, ולכן איזשהו עבור עם תקעות צבעוניות על הרגליים. איזה זה, שלא תראה את זה. מה שאומר, מי שראה אותו, להצביע לצבעוניות. זהו, הגור הוא ציע. למה ציע? כי הצבע של הטבעות לא צפו, כי הוא ראש אדום. ברגל שמאל, ירוק, אדום, ירוק. מה זה הטבעות? אבל הטבעות הן כחלק מהמחקר של הגור, שכל הגור מקבל טבעת ציף, עונית. על מה הטבעות על הרגל? גם הרגל יחיד, וגם הרגל שמאל. כאשר רגל שמאל מסמלת את הארץ שבה הוא טובה, ירוק, אדום, ירוק, לטבעות שיש לרגל שמאל, זאת אומרת, הוא טובה בישראל. Very good.